זה של חבר שלי. חבר של... כאילו, אני זה אדיר. שהרגע נחשפתי בדיוק. מה יש לך? זה כל הדברים שיש לו. לחבר שלי. לא, קוראים לו ניצן. ניתן הקטן. היי, לא, זה. די. רגע, כל האלבום הוא זה? זה מין שיר כזה. תקשיב, אני רוצה להגיד לך משהו. מה? לא אתה, הוא. אסור לחשוף אותו. הוא הזיק תחת. הוא זרק אותו. איזה ביתר. אני לא אוהב ביתה, זה כולה כדור. קקי. זהו. זה כל האלבום בקצרה, וזה שלי. יש פה עוד הרבה קלפים, כבר הראינו את הכל. אדיר, אתה יכול לשמור את זה על האלבום? כן, אני יכול. לא. וגם יש פה את חבר שלי שיש לו, כל זה הקלפים שלו, כולל זהב. זה אמיתיים. זה אמיתיים. זה לא מקוריים. לא, אבל יש אין פה לו כמה. מקוריים בכלל. טוב, ביי.